ناس ما شاهدات ما تلعب دول عليك دور توب לחץ גדול מאוד של שחקני מכבי תל אביב, אבל ביתר יכולה לצאת עם זה. אלברמן הולך עם הכדור הזה פנימה למרכז, מסירה לא טובה שלו, אבל מכבי פה עם הרבה מאוד שחקנים בהתקפה הזו. זהו מהרן רדי, את הכדור לטל בן חיים, באחד על אחד, בן חיים, הכדור עובר שניים ועד אחד, ולא סנטה רגל כדי לכבוש. לכן קשה למכבי לחתור את ההגנה של ביתר, היא לא יכולה להפתיע את ההגנה. יש פה עבירה לזכות מכבי תל אביב, כמו קרן. יש פה עבירה לזכות מכבי תל אביב, כמו קרן. אבל פה נראה איך נגמרת המחצית הזו. התקפה האחרונה של ביתר, זהבי עושה את הסיבוב, עבירה וכדור חופשי. לבועד בשמאל, וזה נוסף. כדור לא עובר. לא עבר את הקו, אומר השופט. עלייה גבוהה של פריצה. מבצע עבירה, אבל השופט נותן יתרון לביתר. עם הכדור. יש לביתר שחקנים שיודעים להניע כדור. בהחלט, גם במיוחד ברנדן ווילה במרכז המגרש, דיברנו עליהם. וזה אבי, בועד בימין. ושוב לא עובר את החומה. והנה תבוא השריקה, ומסתיים את המחצית הראשונה. אותו. יופי של קצב כעת. פרדה מקבל את הכדור. פרדה בחוץ יכול לעורר את המשחק של... השאלה באיזה כושר נמצא ברוך ים, ורוני לוי לא חושב שהוא כושר כזה מוצלח. אפי לא... את הכדור יפה מאוד למרן רדי. הסירה הזו לא הייתה מגיעה לטל בן חיים, אני לא מאמין. זיו מנקה את זה. ג'ונס נחסם פה על ידי זיו. הוא מגיע לפרדה. משתחרר יפה. הכדור של טוניס, במסירת הרוחב לא טובה, וגם בעיטת השוער של חואן פבלו לא שווה הרבה. הייתי אומר לו שבריין ג'ונס כבר עייף, ודני פרדה חלש, לכן ברוכיאן ואיציק כהן בהחלט אופציה טובה. ההזדמנות הזאת תעורר קצת את מכבי תל אביב. קבל את הכדור פרדה. החליט ללכת הרחק לצד ימין. זה אבי מנסה לראות. בגלם. אוי, שתי נקודות יקרן. נכון, שתי נקודות. אמת. כן, אז רוני לוי עצבני מאוד, בעיקר על הקישור האחורי, על ברנדן ווילה, שלא לוחצים מספיק את מובילי הכדור של מכבי. כך שמכבי עוברת בקלות את חצי המגרש, המרכז... יש לביתר הגנה לא רע. שאלה, עם הגנה לבד, לא הולכים למכולת. הנה, בן חיים עובר שוב, כדור נדף על ידי קפילוטו. שאלה כמה... מריבל מקטיץ את הכדור הזה פנימה. והגנה של ביתר מסתדרת יפה עם טוניס. מנסה להכין את הכדור הזה לבן חיים. כן, אבל בן חיים נתקע יותר מדי בצד. מעלה את זה טוב. נגיחה של פריצה לשום מקום. היא לא פתחת, היא לא פתחת, אי אפשר להפקיע מהמצב הזה. סוף סוף כדור. ביתר משתלטת עליו. מיכה מכניס כדור אלכסוני, זה לא מגיע. שוב ביתר. רדי משתחרר. הנה זה אבי, מיכה מגיע לכדור, בן הגיע אחת, והנה הזדמנות, והכדור... שעה וחצי,
כדור פנימה. טוניס מרחיק את זה טוב. הנה פרדה. קאבי מבטרת על חוליית הקישור ויוצאת עם כדורים ארוכים קדימה. זה לא בדיוק הכדורגל שאנחנו רוצים לראות. מקומות בין השחקנים, בן חיים תקוע בצד ימין, מרוון בשמאל. לכן קשה למכבי לחתור את ההגנה של ביתר. היא לא יכולה להפתיע את ההגנה. שוב מרוון מקבל אותו בצד שמאל. כדור סתמי שלו. טוב, אז הנה, אוטוטו מסתיימת לה. בן חיים מקבל. לא עבר את הקו, אומר השופט. נזמות לזהבי, עיבוד הכדור הזה יכול להיות קריטי. יש יד, יש יד, מחוץ לרחבה.